נתחיל מימים לסיים. ברוך, כשאתה מנהן בראש, אז בוא נביא לך את המיקרופון. אנחנו צריכים את המיקרופון בגלל שאנחנו פשוט מקליטים את הכל. זה עדיין משודר? זה עדיין משודר, חבר'ה, רואים אתכם בבון. פרופסור בבון שמסתכל בכנס. טוב. אחד בקיימבריץ'. אז קודם כל אני, מייק, אני אקח את ההזמנה להציג. אני רוצה שתי מילים על השירות לעבודה קהילתית. השירות לעבודה קהילתית זה שירות בתוך השירותים השונים של משרד הרווחה והשירותים החברתיים. ולפני כארבע וחצי שנים שהצגתי את השירות לשר הקודם, לשר בוז'י הרצוג, אז השקף השני במצגת שלי היה שהשירות הוא שירות יזמי ופיתוחי. אני חושב שאנחנו קצת שונים בתוך המשרד בעניין הזה, לא שאין יזמות ופיתוח בתוך יתר שירותי המשרד, אבל זה במיוחד דגש של השירות. ציין עוד דבר אחד מזה, לפני כמה שנים הייתי פה באוניברסיטת תל אביב, בחוץ, בטקס של פרס רקנתי לעובד הסוציאלי היזם, עשו פרס וכולי, היו שבעה זוכים באותו ערב, שלושה מהם היו עובדים סוציאליים קהילתיים. אני חושב שזה לא בכדי. השירות לעבודה קהילתית רואה את הייעוד שלו לקדם, לפתח ולהוביל התארגנויות קהילתיות ברמת השכונה, ברמת היישוב, ברמת האזור וגם ברמת מדינת ישראל. ואנחנו באמת רואים את זה בתחום החברתי, אבל גם את ההשקות לתחום הכלכלי והפיזי, כי אנחנו בהחלט, ופה אני כבר נוגע לאחד השאלות, בעצם התחום של הרווחתם או של התושבים במדינה הוא לא רק בנושא החברתי. יזמות חברתית בהחלט נוגעת גם לתחומים הפיזיים והכלכליים. אני חושב שפה בפאנל בטח עוד נשמע על הדברים שוודאי בתחום הכלכלי, ויושב פה, או ישב פה קודם גם מישהו ממשרד השיכון שהוא שותף, הנה צביקה שם במשרד השיכון, שאומנם עוסק בנושא הפיזי אבל בהחלט מההיבטים החברתיים, ואני חושב שזה מאוד חשוב. השירות מפעיל באמצעות הרשויות מקומיות מעל 300 עובדים סוציאליים קהילתיים ועוד כמה מאות עובדים סמך מקצועיים ברמת המקומית כדי לקדם התארגנויות קהילתיות וכדי לדאוג ליזמויות דווקא שיצמחו מהשטח, ואני מאמין גדול ביזמויות של צומחות דווקא מהשטח. אבל עם זה שאני מאמין בשטח, כן, עם זה שאני מאמין בשטח, אני חושב שהאחריות מוטלת דווקא בראש ובראשונה, מתוך המשולש שרענן ציין, על הממשלה. הממשלה צריכה, והמדינה צריכה בעצם לעשות מספר דברים כדי לעודד את זה, כדי להוביל את זה. היא צריכה לקחת את האחריות. היא צריכה לא לקחת את האחריות לבד, זאת אומרת, היא צריכה לאפשר בעצם, מי שרענן דיבר וגם עשה, את המפגש המשולש. אני חושב שזה צריך להיות ודאי אפשור, וזה יכול, זה נעשה, אבל זה יכול גם להיפסק. אנחנו יודעים ששלטון לפעמים רוצה לשלוט לבד, וזה יהיה טעות. אבל המדינה צריכה לאפשר את המפגש ולשתף את הגופים הנוספים, זה המגזר השלישי, המגזר העסקי, וגם את התושבים ברמת השלטון המקומי, גם את התושבים עצמם, גם את כמה שיותר רחב, ובקבוצות שמענו כמה וכמה דברים על הקהילות עצמם, על יזמויות בתוך הקהילה. אני חושב שהמדינה בנושא הזה צריכה לעסוק פחות ברגולציה ויותר בעידוד, בתמיכה. אני חושב שבנושא היזמות, לעשות רגולציה על יזמות זה כמעט סתירה פנימית. אני חושב שדווקא לעודד יזמות זה לתמוך. זה לתמוך ולתמוך ביזמות חברתית זה אומר לתמוך בכל מיני דרכים, גם ישירים וגם עקיפים. זה אומר שגם לתמוך ולתת
אני חושב שחלק ממה שהמדינה תומכת זה גם שירות לעבודה קהילתית, שיש שירות ממלכתי שתומך בהתארגנות תושבים, אבל לא רק, גם בנושא החינוך וגם בנושא הבריאות וגם בנושאים האחרים צריכה לתמוך. אני חושב שהיא צריכה לתגמל גם בהטבות שונות, בהטבות מס למלכרים שעוסקים בזה, ואולי גם לעסקים, ובצורה שהיא באמת יעודד את היזמות החברתית. ואני חושב שיש עוד דבר אחד, ופה הרגולציה היחידה, דיברתי על זה בקבוצה שישבה פה, בקבוצה סדנה הראשונה. אני חושב שהמדינה, מה שהיא צריכה לעשות רגולציה, זה על השוויוניות. כי אחרת יזמות, טבעה של יזמות, כיוון שהיא וולונטרית, היא שהיא לא כמו המדינה שחייבת לדאוג שממטולה עד אילת האזרחים מקבלים את אותם זכויות. אני חושב שפה החובה של המדינה זה לראות איך יזמויות מוצלחות גם עובדות בסופו של דבר בצורה שוויוניות ובעצם מוטמעות ובאות לידי ביטוי בכל המקומות. ופה יש תפקיד, אני לא יודע אם לקרוא לזה רגולציה, אבל של המדינה באמת לדאוג לזה ולא להפלות בין האזרחים השונים.